An hour ago, a bomb blew up. פעם זה עבר כל גבול. כל גבול. פעם זה לא ייגמר ככה. כולם לקום! The president has initiated Ghost Protocol. Me. Now I've been ordered to take you. Unless you were to escape, they will be branded terrorists out to incite global nuclear war. חבר'ה, תספרו לי טיפה על עצמכם. אני גבי. אני אשכנזי. למה באתם למשחק? באנו לשחק? שמענו שזה מאתגר. קשה. קשה יש רק בלחם. מאתגר יש אולי בלחם. שלום לכם, הרבנים. אולי הרבנים ירצו לספר על עצמם טיפה, להגיד לנו משהו? שמי צוריאל, ולמדתי כך וכך שנים בישיבת הראל, לומדת בשתתה הידועה של ישיבת פונוביץ', שבעיתותיה הגדולות הוא נגע על ידי... טוב, לי קוראים אלי, ולי קוראים גם הרב אלי. אני עברתי את הזמן קצת במכינת מצפה חרמון, שירתי ביחידה מאוד מאוד מיוחדת, כללית, שמבין מה נדבר, ועכשיו אני פה מנסה לחנך את הפרזיטים האלה. הרב, אילו מילים אותם מוצאים פתיחה. אני הייתי הולך יותר בכיוון של שטותניקים, אתה יודע. אהלן חבר'ה, תספרו לי טיפה על הרקע שלכם. טוב, אז ככה, לי קוראים ארז. תכלס, בוא נענה בהתלבטות, מה ביצה מה תרנגולת, אני או העץ? אגב, אני שם. תקשיב ארז, אני צחוק, אבל יש לך, תקשיב, יש לך באמת תכונות של ארז. אתה יציב בקרקע, חזק, ראש על הכתפיים, באמת, יאללה, לך תחפש נפט. למה תמיד אני... צוחק, זה בידוי. אבל אני לא מבין את המוח שלך, אני לא... נו, בסדר. אהלן חבר'ה, איך קוראים לכם? אני פסח. באמת? פסח? למה? נולדת בפסח? כן, גם אני, קוראים לי חנוכה. למה? נולדת בחנוכה? לא, בפסח, למה? אהלן חבר'ה, איך קוראים לכם? אני נריה, אתה יודע, שם הרב... אני הראל. אתם רוצים לספר לי אולי למה נכנסתם להדרכה? למה נכנסנו להדרכה? איזו שאלה. כדי להמשיך את דרכו של הרב קוק, את דרכו של הרב נריה, את דרכו של הרב אברהם, את דרכו של הרב נועם. אני נכנסתי להדרכה בשביל תכלס להשתחרר בימי שלישי, אני לא כל כך אוהב אקולוגיה. סתם. לא, אני נכנסתי בשביל המדריכות. סתם. לא, באמת, כן. מה המטרות שלנו? איפה אתה קופא. לא מטרות, יעדים. יעדים. מה זאת אומרת יעדים? יעדים יענו כמו בניווט. איך אתם מתכוונים להביא את הלימוד לידי ביטוי במרוץ?
קודם כל, לפני הכל, כמו שאומר רבנו, קביעויות, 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 שבהם אנחנו הולכים להתמיד לאורך כל המאות. לא משנה בפני אלו קשיים אני מתמיד. אני הבאתי פה פקז ציפורים קטן, אם יהיה רצון או זמן. מעולה. חבר'ה, לאן היה הטיול האחרון שלכם? זה היה לפני איזה חצי שנה, פעם אחרונה שהתקלחנו, נכון? כן, בדיוק. קיצר, היינו ליד הגולן שם, בין גולן טבריה, היה איזה גב ענק, מטורף אחי. אתה לא מבין איזה גב עצום, מה? כנרת. כנרת! כמה פעם אני צריך להגיד לך, כנרת, לא מצאת שום דבר חדש! מה מוכר? גולן צד אחד, גליל צד שני, הרכב מים של חרבה של 3% עם פחמן דו-חמצני, הרכב אבן שמתבטא בדולומית, וזה חיות, אתה יודע, כל הצמחייה, כל הזה, הכל כנרת, אני לא מבין, על מה התפקחות פה? על מה זה? כנרת, כנרת! חבר'ה, אחרי כל הוויכוחים האלה, אתם חושבים שתזכו במרוץ? מה איתך? אז אני קצת נרגע, באנו מיד מהשטח! אנחנו הכי מרציניים. תראה לו את הנעליים, נעליים רציניות, שורש, חליל, דויטר, אנחנו הכי מצוינים, אנחנו רציניים. אני מבין קצת טוב. אנחנו, תבין, ארז, למשן, הוא יודע את כל הצמחייה. תקשיבו, אנחנו גם תמיד שומרים על שמחה, תמיד שמחה, תן לו איזה שיר, תן לו איזה שיר. ארץ אבק חייב הוא דבש, תמיד, תמשיך תספר לו למה אנחנו בוחרים את זה. נראה לך, הערים האלה, חצי שנה לא החלפתי בוקסר והבעיה שלי זה לזכות במרוץ של שבוע. יאללה, יש מים של הכנרת. יאללה, בוא נאכל משהו, קח ותעבוד. יאללה. טוב, בויה. אנחנו מנתחים. איך אתם מרגישים היום, חבר'ה? וואלה, סבבה. אחלה. בומבה. זורי. אש. יפתח. קצת לשואלים. קצת לחלבות. קצת להודו. דיונה בסיני. הגת אריות. זורם המזונס. חושית זבל. דבש. סוכר. בננה. שקופית חלונות. חום במיקרוגל. אוהל יהודי. טוסטר משולשים. מה הקשר? בכללי הוא מח"ט יהודה והוא נהרג בסמטת הגיבורים. אין דברים כאלה, הבן אדם עושה מה שהוא צריך לעשות. מה צריך להרג למען ארץ ישראל? הלו. מה באמת? את לא רצינית. כבר שנה? אין מצב, וואי, איך הזמן טס. טוב, אנחנו חייבים לעשות על זה איזה פגישה במוצ"ש. טוב, אבל שומעת, אני אדבר איתך יותר מאוחר, אני באמצע פה, אני לא... טוב, נו, סבבה, טוב, נדבר, אחלה. טוב, יאללה. לא, את תנתקי. את תנתקי. טוב, אז ביחד. 3, 4... גם את רימית, שקרנית, טוב, יאללה. ביי, אני באמת חסה, יאללה, ביי. אמא של חניך. חבר'ה, אתם רוצים אולי לספר לנו על התחביבים שלכם, דברים שאתם אוהבים לעשות? כן, לי ולפסח יש תחביבים. אנחנו אוהבים להיות בחוף. בחוף. אוהבים להיות בחוף עם נרגילה. אוהבים להיות בחוף עם בנות. אנחנו גם אוהבים להיות בחוף במים. בנות. אנחנו אוהבים גם את העול היהודי. רוחות בעול היהודי. ואנחנו אוהבים גם להיות חברים. אנחנו מגוונים, יש לנו המון דברים שאנחנו אוהבים לעשות. ואיך לדעתכם הרבנים התגברו על כל הקשיים ההלכתיים? אתם יודעים, בכל זאת זה חול, חלום. תראה, בשקידוש השם יש מקום פה ושם קצת להקל, אתה יודע. חס ושלום, הרב אלי, אני פשוט מזועזע מדבריך. איך אתה יכול להגיד דברים כאלה? הרי בפירוש במסכת בבא בתרא, דף ע' ב' עמוד ב'. טוב, התראיני של... אני אביא לך הוכחות. ובכן. היא התווכחה איתו שעות, כמעט הייתה על סף דמעות, הכל קרה כל כך מהר, הרגישה צור, איך לספר. ישבו הם שניים בסלון, הסיט לאט את הווילון, מיד קיבה גם את האור. היה שיקור, כן התנגדות הוא לא הרגיש. וזה למה שאסור להקל בדבר. מה התוכניות שלכם? אתה יודע. חבר'ה, התכוונתי מה היו התוכניות שלכם במרוץ. העיקר להגיע לסוף.
מה נעשה עם המיליון? נקנה קצת בגדים לאחת והיחידה, מה? מה זאת אומרת? יש לך מישהי? היחידה! ברוכים הבאים למרוץ למיליון. במשחק התמודדו 5 זוגות ו5 ארצות ומערב. הלאה. בהמשך המשחק יחולקו לכם מעטפות שיסבירו לכם בדיוק מה לעשות. אתם תצטרכו להתמודד עם משימות קשות מנשוא. יש שאלות? היית פעם בלבנון? יש מתמודדות? אתה יודע לזהות את שיטה מקרידה? אתה נוגע בבנות? איפה היית בצבא? כמה מסכת ציינת בחיים? אתה מכיר את דרור ויינברג? שאלות על המשחק. יש? לא. זוהי נקודת ההתחלה שלכם. עוד רגע יחלקו לכם מעטפות. צאו לדרך! צאו לדרך! ברוכים הבאים למשימה הראשונה במרוץ שלנו. משימה זו היא שטיפת קרוון. המתמודדים יצטרכו לשטוף את הקרוון שנמצא מימיני, כשלרשותם עומד מגב אחד מעץ. משימה זו תהיה קשה מכל, בעקבות העובדה שהקרוון תונף על ידי מזהמים בלתי חוקיים מישיבת סוסיה. איכות ניקיונו של הקרוון תיבדק על ידי אחיו של א' לובן. בהצלחה לכם. קח מקל, קח תרמיל, בוא איתי אל הגליל, בוא איתי ביום אביב, נהלך סביב סביב. קח מקל, קח תרמיל, בוא איתי אל הגליל, בוא איתי ביום אביב, נהלך סביב סביב. אם השמש הזורחת בחניתה, ושוקעת בארצי, כי השמש כן, השמש כאן, השמש כאן, השמש לא תפסיק. תפתח את הסטפליק שלי, נשים אותו בתוך הבור. אחי, אני מצויד, אחי! בוא תעשה לי הבטחה. דקה, הבטחה. מובטח! יאללה, כנס. אני יורד את זה. בסנפלינג. כנס בסנפלה. אל תשכח לעשות את הפורציקים, אחי. וצריך שינקהו בכל פינה ופינה של הקרוון. ואם פספס אף פינה אחת, מות יומת. הוא וזרוע אחריו. ניקיון הזה היה... אתה בא לעבוד? עוד מעט. מאוד חשוב, לפסח, חג הפסח הבא עלינו לטובה. אין ספק. למה שנה שעברה, ילדי הקטן. טוב, פה זה... מה לסיימתי? טיסת ביסלי. מעתה ועד העולם. יאללה, נראה לי סיימנו פה, הרב אלי. זה בזכות הלימוד שלי, אני אומר לך. יאללה, אחי, 2 שניות היינו פה. הגשם, כן, הגשם. כאן הגשם גשם אל. כאן הגשם גשם אל. כאן הגשם גשם אל. שוב אני מוצץ גיבור. שוב אני מכיר את ה... לא זוכר אף פעם את המילים של השיר הזה, אתה יודע? בוא'נה, אחי, מזל שהבאנו מים מהבור. תכל'ס, ברזים זה לפלסטינים אחוז. אוי, סביבתי אמיתי לא טוב כיחמל. ככה. יפה מאוד. יאללה, נתחיל רק... רגע, אבל אין לנו זה, קודם אין לנו מטאטה, אחי. 2 שניות אני מביא. תביא איזה מטאטה. יאללה, נתחיל פה להתארגן על הניקוי. יאללה, הבאתי מטאטה, בוא נתחיל. נראה לי אני משאיר את זה פה, ניקח את זה שנה הבאה מהחדר של נועה. יאללה, סבבה. מה, כל זה נקות? וואי, אחי, לכוח. וואי, יאללה בזרימה, נו, תפוס פה איזה משהו. If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where
did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? What is thy bidding, my master? חופה! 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 קפוץ! קפוץ אני מחפה לך! קפוץ! בוא בקוס אותם! קפוץ! מהר! היד פורסל בהצלחה. קדימה, עוברים ליד הבא. קיבלתי קודקוד. ברוכים הבאים למשימה השנייה במשחק. במשימה זו יצטרכו המתמודדים להרכיב מניין לתפילה. הם יצטרכו ויוכלו לעשות זאת בכל מקום שאכפת ליבם. בהכי פחות זמן עם הכי הרבה אנשים. I've been watching you a la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on, a la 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 long, a la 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 long, long, long. Hey, standing across the room, I saw you smile. I said I wanna talk to you for a little while, but before I make my move, my emotions start running wild. יש פה חבר'ה לבניין, מישהו, 2, 3, לא יותר חבר'ה. צילה, 10, לא. מישהו, זהו. חבר'ה, בניין, בניין. הנה מיכה זה אני רוצה לחבר. יאללה חלק. יאללה אחי תתחיל. נראה לי יש 16, יאללה בנות. את צריך לעמוד, פורת 100 וללכת, טוב? ככה. נראה לי יש 16, יאללה. אל תזוזו, תשארו ככה, לא לזוז רק. הנה עם התנועות שלכם. זהו, ככה, בדיוק, ככה. יאללה אחי בוא נעשה משימה הבאה. יאללה סבבה. שורר. בומבה. אש. אפשר להעיף פה איזה כמה בננות בדרך. יאללה בוא. וואי, הנה, זה מקום, זה המקום. חבר'ה, בואו. רק שנייה, סידור. שנייה. תקשיבו, אנחנו צריכים להתפלל. תודה רבה. יאללה, בוא. תתחיל. חזן, תפילה. די, חבר'ה, די.
קורצני. עזבו את זה שאתם בלי כחול לבן. אתם לא מתפללים כמו שצריך, חלאס. מה זה? זה בכלל לא לעניין, אני לא מבין, כאילו, ריבונו של עולם, ליד ההורים שלכם הייתם מתפללים ככה. תדעי מה, read my lips. מי שלא כאן, אף. חכה, משימה הבאה, אנחנו צריכים להגיע. בואנה אחי, בואנה אחי, סער, תראה, הסחנה! הייתי בטוח שזה לא בית זה לא הסחנה, הפגר, זה סחנה, זה עינות סחנה. עכשיו בוא, זה חרא מקום. סחנה, נו, יאללה, בוא, זה דנגר. סחנה, דנגר. איפה שהקפונים היו טובלים. הנה אחי, בית כנסת. בית כנסת, יאללה. נעשה פעולה סביבתית. אמרתי לך, היה לנו פה מיליון. עכשיו תעצור. אחי, אחי, יש פה אנשים אפילו. בואנה. וואו, חבר'ה, מה המצב? מה אתם עושים כאן? מה אתם שמיניסטים? איפה באנו אתמול באילת, אחי, הולכים עד לחברון. 2 דקות מצמח, 2 דקות מצמח. זה הכנרת, כל פעם מחדש. וואלה, אחי, אני מבקש. אז בואו, יש כאן את הסחנה אם אתם רוצים להיכנס, אתם רוצים? סחנה זה כאן, סחנה לא כאן. זה לא סחנה, זה סחנה, זה סחנה. דנגר, נו. הוא תמיד מבאס. דנגר. קיצר. רגע, מה אתם עושים פה בכלל? אנחנו פה באיזה... מניין! מה? קיצר, תקשיבו. אנחנו רוצים לעשות עכשיו מניין. תקשיבו, אנחנו במשחק המרוץ למיליון, וכאילו אנחנו צריכים לעשות מניין. קיצור, תעמדו פה. מניין עכשיו 18. נו, מה? רגע, אבל אין לנו פה מספיק, אחי. נעשה, נו, אני ואתה והוא מכיר. יצר, יש ההלכה הזאת, אחי, שאפשר, אתה יודע, בשטח אפשר יאללה, סבבה. צפון דרום לתחמד. ברוך אתה השם אלוקינו שנתנו את הארץ הנפלאה הזאת. תודה רבה חבר'ה. אמן, יאללה חבר'ה. כל הכבוד. נתפגש בהמשך השביל, בוא יד בבא, אחי, עפנו! אני אמרתי לך שנמצא את זה בסופו של דבר. זו ישיבה מצוינת, תלמידי חכמים, יראי שמיים, לומדי תורה. בטוח נשיג. אתה בעניינים שלך עם הצבא, כל הזמן אתה חייב להזכיר את זה. מה? לא, מה? בכלל לא הצלחנו במשימה. בקסבה בחצי היום כשהשוק פתוח, הייתי ככה סתם הולך והחזה מתוח. כולם אומרים איזה קנון עובר בסמטאות, עושים שלום מכל חלום, כל הכבוד. כולם היודעים אז טוב מאוד, למי יש יותר כבוד. כולם היודעים אז טוב מאוד, למי תמיד למי יש יותר כבוד. וכשהקרב היה בוער והכיתה לא זזה, המפקד היה אומר אתה ראשון יא קזה. כולם ידעו שכסבלן ראשון תמיד לצעוד, ומאחור הם צעקו כל הכבוד. כולם היודעים אז טוב מאוד, למי יש יותר כבוד. כולם היודעים אז טוב מאוד. זה לא פתוח. מה הולך פה? תראו אותנו עד לפה.
כלום זה לא סתם, לא תסבר. חבר'ה, בואו ניכנס, חבר'ה. בואו. מיליון שקל הם מבטיחים לנו, אבל מה? מה זה? 40 שנה במדבר. בנקודה הזו של המרוץ, חוקי המשחק השתנו. המתמודדים מעכשיו יצטרכו לרקוד על הבמה הזאת. עד עכשיו המשימות היו קשות מנשוא, ויכול להיות שמשימה זאת תפיל אותם. מי שיזכה במשימה, יזכה במיליון. רגע, מה זה? לא. מה הקשר? עקב קיצוצים מודיעים לי עכשיו באוזניה שמי שמנצח במשימה הזאת יזכה להקים אופי של ישיבה חדשה. בהצלחה לכם. ברוכים הבאים למשימת הריקוד שלנו. הזוג הראשון מכל המתמודדים יהיו המורדים. מה שלומכם חבר'ה? איך היה המרוץ עד עכשיו? ולך. בואו תראו לי מה יש לכם, מה הכנתם לנו היום? בסדר גמור. איזה יופי של ריקוד, כל הכבוד לכם. מתי הכנתם את זה? מתי הספקתם להכין את זה? אחי, בסבימה כמה דקות של עבודה אחי ומרימים את זה, מה קרה לך? בואו נראה מה הניקוד של השופטת. אני לא יודעת, אני הרגשתי המון אגרסיות, המון עוצמה, מאצ'ו. אני הייתי רוצה הרבה יותר גמישות, תנועות יותר עגולות. נראה לי אתם צריכים לעבוד על זה עוד, יש לכם עוד מה לעבוד על זה. אני לא מעביר אתכם. טוב חבר'ה, לא נורא, אולי בפעם הבאה. ניפגש! יאללה, שנה הבאה. חכי. אהלן, עכשיו אנחנו נקרא למתמודדים השניים שלנו. בואו חבר'ה, בואו לידי. תגידו, מה שלומכם? עד עכשיו נתקלתם בבעיות הלכתיות? לא היה. היה לנו בירושלים. לא מעניין, בסדר. בואו תראו את השופטת שלנו מקנדה. הלו. בואו תראו לנו מה הכנתם לנו היום, בסדר? יופי. יאללה, בהצלחה לכם חבר'ה. מן השמיים תנוחמו. ירושלים גם זו לטובה. בעזרת השם. מה לעשות, השופטים משוחדים. אני אומר לך, ככה זה בכל תחרויות היום. הזוג הבא שלנו יהיו חנוכה ופסח. אהלן, מה איתכם חבר'ה? בסדר? מה איתך? בואו תראו את השופטת שלנו, סילביה, תגידו שלום. מה קורה? חבר'ה להירגע, היא גדולה חבר'ה. מה שמך? תגידי, היית בלבנון יום אחד? תגידו, איך היה המרוץ עד עכשיו? איך היה קשה. אבל היה מאתגר. יאללה, בואו, ממש לכם. תראו לי. תכניס את השטסים אל בית הקודש של רבנו
מה סילביה אומרת. מה השופטת אומרת? באמת, יש לכם את זה, בגרעין יש לכם את זה, רק צריך טיפה... כמו שגרעין יכול לבחור עבודה. בהצלחה, פעם אחרת, אבל באמת... יום טוב אחרי. יאללה, משימה הבאה. יאללה, בסדר, לא נורא. טוב, יאללה, בואו תראו לנו מה הכנתם לנו. יאללה. יאללה. לבמה, במה שלכם. איזה ריקוד מלא אידיאלים, איזה יופי חבר'ה, שקוי, חטאת פה יד, איזה יופי, בוא נשמע מה השופטת אומרת, רק תסובב אליה שנראה אותה. היה ממש פשוט וקליט, אני מאוד אהבתי את הסגנון החף מגינונים. לא, די. אבל זה הבעיה היא ביי, לא באנו. קח את הדגל, אין בעיה, קח את הדגל, אנחנו מאוד מצטערים. אני חשבתי שהריקוד היה טוב, אבל אני יודע לעבוד על שלי! אני יודע לעבוד על שלי! יאללה, גם. אהלן, ברוכים הבאים, אנחנו עוד רגע מעלים את הזוג הבא. אני מקבל עכשיו עדכון פה מההפקה. השופטת הקודמת שלנו, סילביה, נמצאה ללא רוח חיים ואיתה ללא כל סימני עקבות. ניפגש! יאללה, שלום. אני לא מחליט, בוא נשמע מה השופט אומר. שופט, אוהבים אותך. תביא לך בפפאי. זה בסו, עוד פעם הפסדנו. אחי, נלדינק, נראה לא זכינו איזה זעלמה. אני אומר לך, אנחנו זכינו בסניף, זה לא הגיוני, איך... כאילו מה? אתה יודע מה? בלב לדעתי זכינו, למרות שהיא לא שמרה נגיעה, לדעתי שבלב זכינו. וואלה אחי, איזה ריקוד היה, לא מבין מה נפל עלינו. לא הייתי אז. היינו 10 אחי, וואלה, בגדנה זה לא לוקח. בסדר, לא נורא, השם נתן, השם לקח. דעתי היה ממש... מה מוצלח. מה, אף אחד לא התקבל? בוא נעשה את זה פויקר. אף אחד לא התקבל. יאללה, אתם לא מבינים על איזה שופט. וואלה, טוב חבר'ה, יש איזה 10 דקות, בא לכם פויקר? או מדפונס גם. אבל דווקא יכול להיות נחמד להקים ישיבה. בואו נקים ישיבה שלנו! היי! דיברנו ביחד! היי! שוב! היי! שוב! היי! שוב! היי! שוב! כל הערב שתינו כבד ודיברנו על אושר ישן עד שלא היה אור והייתי שיכור אז אמרתי שער לישון כאן חתולים משגעים את הלילה כוכבים מתרסקים באוזון המוטש Tate, Mama, ich habe Kunst. Begelach Daken. Mit Tamen. Was? Begelach mit Tamen? Ich hab ihn auf